תודה שהגעתם להפטרה של גוהן הקטן והתינוק. כולנו מצטערים על מי שעשה את זה. כולנו שונאים אותו, ושונאים אותי כמו שזה אני, אבל שונאים אותו. מי אתה? אתה לא פה, אתה לא אמור להיות פה. אוקיי, אז בואו נתחיל. מוזיקה! מה השירים האלה? מוזיקה שוב! אני אעשה את זה. 3, 4 ומוזיקה! עצרו מוזיקה! עצרו מוזיקה! גוהן, אסור לך לתת לאנשים, זה לא פה! אוקיי, אני רוצה להגיד כמה דברים, אוקיי, גוקו, העולם כולו שלך. גוהן היה בני, בן מבשרי. כאילו הוא היה אני, בן מבשרי. אני, זה היה כזה... אני כל כך עצוב שהוא מת. נקסט. פיקורו, יש לך כאן... פיקורו! אמרתי לך לא לריב עם האורחים. זבל. אוקיי. אז פיקורו, יש לך כמה דברים להגיד. גוהן היה זבל. הנה קטן, יש לך כמה דברים? יש לך כמה דברים להגיד? אם אני אגיד משהו רע אתה תהרוג אותי? אוקיי, אחרי שכולנו ניסינו להגיד דברים שאנחנו לא רוצים, אז אני רוצה להגיד כמה דברים. גוהן היה בני. בני בן מבשרי. בני בן מבשרי. מי שרוצה דנקה? אוקיי, אז איפה הייתי? גוהן היה בני, בן מבשרי. מצאתי. מבקש שקט בעולם. הנה, קח כיסא. קח כיסא. קח כולנו מצטערים שגוהן מת. כולנו מצטערים שגוהן מת. אתה רוצה לשבת על הכיסא? לא רוצה? אז תגיד איפה אתה רוצה לשבת. אני רוצה להיות התקליטור. אוקיי. וואי, סליחה, לא התכוונתי. סליחה. טוב, תשב על הכיסא לבינתיים. ואז אתה לא בוכה, מה קרה? מה? אוקיי, כנראה הכל יסתיים בסופו של דבר. אוקיי, בוא נפנה פה הכל. אוקיי, הבית שלי רחוק. הבית שלי מאוד רחוק. שלום גוהן, אני הרופא שלך, דוקטור שיזוצ'י. מה שלומך גוהן? הכל בסדר? גוהן, מה יש לך בפה? תפתח את הפה בבקשה. יש לי לשון. גוהן, אז כל הכבוד, אני מצפה שלא גמרת בית ספר. לא גמרתי.
באתי לבד. אל תדאג, אבא שלך יבוא כל רגע לאסוף אותך. איך אתה מתכופף כל כך טוב? הייתי בחוג מתכופפים. וואו, מאוד יפה. כן, כן. רק תודה שאמא שלי לא חושבת ככה. אוקיי, גון, נו. תתן לי לבדוק לך, תתן לי לבדוק מה שלומך. למה לא בסדר? מה קרה, גון? אני שונא אותך, אתה לא מתכופף יפה, אתה גמד. העלבת אותי. יופי, יא חתיכת ארנב. תודה, הייתי בחוג לארנבים מתנפחים. איזה מכוער. סליחה, אתה מדבר אליי? כן. אתה יודע... אני אמרתי שאתה מכוער מרוב יופי. הכל עכשיו מדהים. עכשיו לך מפה מכוער! אור, כל הכבוד, זה מצחיק רצח. עכשיו אני רוצה שעכשיו אני רוצה שאני אגיד 3, 2, 1. אתה שואל אותי, היית בחוג רופאים? ואחרי זה... רגע, 3, 2, 1 ואקשן. היית בחוג רופאים? לא, החוג הזה, לא נרשם. אז מתאים לך להתאגרף. באמת? וואי, תודה. אני יכול להגיד לך גם למה. למה? כי אתה גמד. תודה, הייתי בחוג לגמדים מתהפכים. אתה נחמד, ילד, אתה בסדר. אני ממש אוהב את הפיקמה שלי. אפשר לראות אם אני שואל אותך, אפשר לראות בבקשה? מה לראות? מה? כאילו, אתה אוהב אותה אז. אבל זה פיקמה שלי! אני אראה לך גם את הפיקמה שלי. אני לא יודע. נו למה, ילד? נו, תסתכל איך אני נראה. אני גם אמרת, לא? טוב. אוקיי, אז תן לראות ילד. הנה זה הפיקמה שלי. אז ראית את יפה? כן, יואו, מה זה? גם אני, הנה, תראה את הפיקמה שלי. הייתי בחוג פטמות. גם אני. למה לא ראיתי אותך שם? כי הרגתי את המורה. איזה מורה היה לך? מר שטרודל. מר שטרודל. לי, המורה שלי היה דוקטור שטן. המורה שלי היה מר שטן. אני מקווה שהוא לא השתין עליך. עוד שנייה הרגתי אותו. אבל הרגתי אותו בסוף. אז עוד שנייה או לא? הוא השתין עליי, השתין. חבל לך. טוב גון, היום אני אבדוק לך את הטוסית. לא, רק לא זה. שקט גון, שקט. אני בודק. כולם אומרים את זה. לא זה, זהר ממני. לא, מה עשיתי? מה אתה עושה? סליחה. יואו, קוקו ירוק אותי, אני חייב לעוף מפה. חייב לעוף מפה! אני בוא! יופי, אני בגן עדן. גון? מה קרה לך, גון? מי עשה לך את זה? אור. כשאני שואל מי עשה לך את זה, אתה אומר דוקטור שיזוטי, הוא נבלה גדולה. 3, 4 ו... גון, מי עשה לך את זה? דוקטור שיזוטי. נבלה זה! איפה? אני! גון, למה אתה בלי חולצה?